אל תסכים מיד שלא תהיה פתוחה. זה לא שמסכימים פה. מה? אני לא אוהב את הנושא שמסכימים פה. מה זה מסכימים? אם אתה לא אוהב את זה, למה שהיא תסכים איתך? לא משנה. טוב, טוב. בוא נמשיך, הלאה. נו, כן, אז מה הבעיה? היא רוצה שתלכי לטיפול, את לא רוצה. איפה פה הבעיה? אז אל תלכי, מה הבעיה? הבעיה שזה הקונפליקט בין זה שאני רוצה שהיא תקבל אותי, למרות שאני לא עושה את מה שהיא רוצה שאני אעשה, לבין זה ש... כאילו, השלכות של זה. איזה השלכות? שאם אני לא אעשה את מה שהיא רוצה שהיא תעשה, היא לא תקבל אותי. אוקיי, אז מי בעצם מפריע לך בחיים? זה שאת רוצה שהיא תקבל אותך. כן. אוקיי. אז מה זה אומר? אוקיי, אז מספק אותך. אוקיי, אז מה עושים עם זה? נכנסים. טוב, בואי נעזור לך, נו, יאללה. למה את רוצה שיתקבל אותך? אני רוצה ש... שאני רוצה את האהבה שלה. אוקיי, למה את רוצה את האהבה שלה? אולי אני לא נותנת לעצמי את האהבה שלה. למה את לא נותנת לעצמי את האהבה? לא, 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 לא. אנחנו לא מנסים להביא אותה ללא יודע, מנסים להביא אותה למקום אחר הפעם. אני לא יודעת. כל דבר יש לו מטרה. כל דבר יש לו דרך, את הנוסחה שלו. את רוצה שהיא תאהב אותך? למה? כי אני לא יודעת לאהוב את עצמי. זאת האמת. אני לא יודעת לאהוב את עצמי לבד. אם הייתי אוהב את עצמי לבד, לא צריכה אף אחד. והיא עוזרת לך לאהוב את עצמך? לא. זה לא זכות האהבה שלה, זכות האהבה של עצמי. אוקיי, אז למה את עדיין רוצה שהיא תאהב אותך? לא הבנתי. אם הייתי יכולה לאהוב את עצמי לבד, לא הייתי צריכה. וכשהיא אוהבת אותך, זה עוזר לך לאהוב את עצמך? לא. אז עדיין... זה מספק אותי, אבל. אה? זה מספק אותי. איך יכול להיות? אה, את אומרת כאילו, אם אני כוח לאהוב את עצמי, שמישהו אהב אותי. הבנתי, מה, דבר, תראה, אני בכל מקרה לא אוהב את עצמי. לפחות שאין מישהו שאהב אותי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. למרות שמצד שני, יכול להיות שאם תעשי מה שאת רוצה, אולי תאהבי את עצמך יותר. זה לא עובד. כי אם אני עושה מה שאני רוצה ואני רואה שאנשים לא מקבלים את זה, אני לא מסוגלת לענות מזה. למה? כי זה מציק לי. למה זה מציק לך? למה זה יותר חשוב לך? כנראה אני לא יודעת לאהוב את עצמי לבד. ואת מרוצה מזה במצב הזה שאת לא יודעת לא... אוקיי, אז בוא תסבירי לי אז למה הוא ככה כרגע. אם את אומרת לי כן, זה מה שאני רוצה, אוקיי, זה משחק שלך. במקום לאהוב את עצמך, מה שחשוב שאהבו אותך, וזהו. אבל אם את לא מרוצה, אבל תסבירי, למה כרגע חשוב לך שאהבו אותך יותר מה שאת אוהבת את עצמך? כי אני לא יודעת לאהוב את עצמך. למה את צריכה לאהוב את עצמך בכלל? זה להרגיש טוב. בשביל מה לך אבל? אל תאהבי את עצמך, וזהו. שמיע, אי אפשר להרגיש טוב בלי לאהוב את עצמך. שנולדת, אהבת את עצמך? איך שנולדת? אז נולדת אוהבת את עצמך, אז איך זה, אז מה קרה בדרך? רגע, עכשיו תתארי לי, אם נגיד שנולדת, מה, איך שנולדת התחלת לאהוב את עצמך או קצת אחרי, כאילו, בתקופות? איך שנולדתי? איך שנולדת, כאילו, ישר יצאת לאוויר העולם, וואלה, ישר התחלת לאהוב את עצמך? כן, כאילו, אהבתי את המציאות. אני מניחה שאהבתי הכל, אז אהבתי את המציאות. מה זה אני מניחה? את לא זוכרת, או מניחה? אולי סנית את המציאות? אני זוכרת שאהבתי. מה, את לא זוכרת שסנית? אוקיי, מה זה התבטא שאהבת את המציאות? מה זה התבטא? אני שמחה, זה לא תנאי, הכל היה סבבה. זה משהו ייחודי לך או שזה אצל כולם, לדעתך? היה, עד גיל שנה, כאילו. רגע, זה משהו ייחודי לך או אצל כולם, לדעתך? ילדים קטנים עד גיל שנה. הם שמחים? לא רוצים לשמחים, אבל... הם כל כך שמחים שהם רוב הם ישנים. זה תסמין של דיכאון. ולאף שקם רק בשביל לאכול, וכל שאחרים יושן, זה סימן. אתה לא יודע איזה גיל אתה מדבר, אבל... לא, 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 בגיל הראשון, בהתחלתי, באיך שנולדת, ישר אהבת את המציאות? בגלל שאני לא זוכרת, אני מניחה שכן. אולי אני לא זוכרת, אני מניחה שלא. מה את לא זוכרת? את פשוט לא זוכרת שלא אהבת. אני לא יודעת אם אני... אני לא זוכרת את גיל שנה, אבל כן, אני לא זוכרת שלא אהבתי. את לא זוכרת שהוא לך הרבה תלונות. לא הייתה לשום דבר. אז יכול להיות שפשוט היית אדישה, שלא אהבת, לא, לא אהבת. גם זה יכול להיות, זאת אופציה. יכול להיות? אוקיי. איפה הבאתי את עצמי בדרך? לא, אני אומר מה שאני מנסה להגיד בעצם, שאת יכולה לחזור לגיל ההתחלתי, שבו את לא אוהבת ולא לא אוהבת את עצמך. כשנולדת את לא אהבת את עצמך. את לא אהבת ולא שנאת. היית כאילו
נגיד אומרים לך את יפה, מכוערת, מוצלחת, כישלון, אין איזה שום משמעות. נכון או לא? כאילו, מה זה אומר בכלל? נגיד שאת מקשקשת איזה קשקוש, אומרים לך זה ציור לא יפה. מה זה אומר לא יפה? זה מה שרציתי לקשקש, מה זה אומר לא יפה בכלל? מה זה יפה ולא יפה? נכון? יפה. ואז הייתה בעיה כלשהי? פה ושם אולי סנאתי מישהו, אבל לא מעבר לזה. אוקיי, וזה מספיק, מינון כזה מתאים לך? יותר טוב מעכשיו. אוקיי, את צריך לחזור לשם. מה היה ההבדל בין שם, מה ההבדל בין שם לפה? שכן, יש לי... דעה על כל דבר. מה הפתרון, איפה את צריכה להגיע ל... לא לדעתי. אם הוא נגיד שואלים אותך בגיל קטן, מה את אומרת על התמונה הזאת, יפה או לא יפה? מה את אומרת? אם הוא שואלים אותך בגיל שנה, מה את אומרת על התמונה הזאת? יפה או לא יפה? מה היית אומרת? אומרים לך שלום, זה תמונה. יפה, אז על מה אנחנו מתחברים לשיחה? הקודמת שלה, לא יודעת. ואם היום שואלים אותך מה את חושבת יפה או לא יפה, תתחיל להביא לנו פירושים, זה יפה, זה לא יפה, זה כן יפה, נכון? כשהיית ילדה, אומרים לך זה יפה או לא יפה? מה זה יפה? יפה. זאת אומרת שכשהיית ילדה לא ידעת, עכשיו את יודעת. אוקיי, אז את יודעת. ולמזלך הגרוע, את גם יודעת דברים רעים על המציאות ועל עצמך, ולכן את לא אוהבת את עצמך. ויש את אמא שלך שהיא, מסיבות כאלה ואחרות, מעדיפה לאהוב אותך בלי תנאים כאילו. עוד שהיא לא באמת אוהבת אותך, כי אם היא באמת את אוהבת אותך, למה היא צריכה דווקא שתעשי משהו מסוים? אני לא חושבת שאוהבת. אז אם היא גם לא אוהבת אותך, אז למה, אז כאילו, מה הבעיה בכלל? לא? תחליט, היא אוהבת אותך או לא אוהבת אותך? זה לא משנה. מה? כאילו, אני רוצה את האפקשן, כאילו, את ה... מה את רוצה? מה אכפת לך? מה את רוצה? למה לך? להתמודד עם מה? להתמודד, זה שלא מקבלים אותי ולא אוהבים אותי. הלוואי והייתי יכולה... את לא צריכה להתמודד עם זה, אין שום בעיה. מה הבעיה מלכתחילה בכלל? כאילו, לא צריך להתמודד עם זה בשביל לקבל את זה? לא, את גם לא צריכה לקבל את זה, לא תלמדתי מה הבעיה. אז זאת הבעיה שאני לא... איך את מתמודדת עם זה שיש עכשיו מישהו סיני שהורג שלוש נמלים בסין? איך את מתמודדת עם זה? מקבלת את זה? בתור הנמלה... רגע, את מקבלת את זה? את מקבלת את זה שעכשיו מישהו דורך על שלוש נמלים בסין? מקבלת את זה? כן, אבל אם הייתי הנמלה... איך את מקבלת את זה? איך את מצליחה לקבל את זה? איך את מצליחה להתמודד עם זה? למה איך את מצליחה להתמודד עם זה? איך יכול להיות? מה יש בעיה? מה? לא קשור אליי. יפה. אז מה קשור אלייך שהם לא מקבלים אותך? איך זה קשור אלייך? אם מישהו לא מקבל אותך, למי יש בעיה? הוא יש לו בעיה, לא לך. מה הבעיה שלך שהם לא מקבלים אותך? הרי זה בעיה שלהם, לא שלך. אם מישהו בא לדרוך עליי, אז כן איתן. מישהו בא לדרוך עלייך? פיזית לפגוע בך? יפה. אז מה אכפת לך שלא מקבלים אותך? ברור. כן, למה זה מעניין אותך? לא הבנתי מה אכפת לך. נראה לי שזה פשוט דבר חדש שאני לא יודעת להתמודד איתו. ואיך את מצליחה להתמודד עם זה שמישהו הרגע זה נמלה בסין עכשיו? אבל מה אני קשורה לנמלה? ומה את קשורה למה שהם חושבים עלייך? למה? מה זה שונה מזה שזה סין שדורך על איזה נמלה? כי אני רוצה אהבה, אבל אני לא אומר לו. כי מה שחושבים עליי זה... זה משמעותי. באמת? למה באמת? כי אני נשאלת על זה. באמת? למה? עוד לא הבנתי. למה את צריכה להישען על משהו בכלל? לא הבנתי מה הבעיה, את מחפשת בעיות, את קמה בבוקר ואומרת, אוקיי, הכל בסדר, יש בעיה. אוקיי, בוא נמציא איזה בעיה, בוא נגיד שאני צריכה שאהבו אותי, ועכשיו יש עוד בעיה נוספת שהם לא אוהבים אותי. לא הבנתי, כאילו, מה נסגר איתך? קומי בבוקר, שלום, יש בעיה? לא. אוקיי, תמשיכי לישון. כאילו, מה את, כאילו, איפה בכלל נוצרה הצורך שהם יאהבו אותך, שנולדת, אמרת, אני צריכה שאהבו אותי? איך שנולדת, אמרת, רגע, הם אוהבים אותי? לא,
יפה. אז איפה התחלת להגיד אני רוצה שאהבו אותי? איפה זה התחיל? מה קרה אצלך בגיל שנתיים? תורה פחית קול. נו, נו, דבר איתנו. צורך ביחס. איך הוא נוצר? מה קרה שם? תספר לי, מה קרה? היה חיסרון לצורך ביחס, שהרגיש לך רע מזה שלא מתייחסים אליך, וזה היה בגלל שרצית שיתייחסו אליך, כי חשבת שזה יהיה יותר טוב אם יתייחסו אליך, וחשבתי שזה יותר טוב כי סבלת מזה שלא מתייחסים אליך, נכון? יפה, ולמה כל זה קרה? שהרגשת באותו רגע שאתה רוצה שיאהבו אותך. למה זה קרה? כן, ולמה זה קרה באמת? תגיד, לא יודע, זה פשוט קרה. אני יכולה לסבוח. טוב, בוא נמשיך איתה. אתה אין לך תשובות בשלוף. חשבתי שאתה טיק-טק סוגר לנו פה את המהלך, אבל אתה מתמהמה בתשובות. בוא נמשיך איתך. את, חשוב לך שיבואו אותך? לצערי, כן. אוקיי. למה, את רוצה שנבדוק למה זה לצערך? או למה חשוב לך שיבואו אותך? למה את רוצה להתפטר? מזה שאת רוצה שיבואו אותך, או מזה שאת מצטערת מזה שאת רוצה שיבואו אותך? אוקיי. את רוצה שיבואו אותך? למה? כאילו, אני לא רוצה לרצות שיבואו. אוקיי. למה את רוצה שיבואו אותך? יש שני רצונות מנוגדים. אני רוצה שיבואו אותי, ואני רוצה לא לרצות את זה. אפשר לשחרר אותה מזה או מזה, באותו דרך. אבל בואו ניקח, אני רוצה שיבואו אותי. למה את רוצה שיבואו אותך? את רוצה שיבואו אותך? את רוצה שיבואו אותך? כן. למה? זה עושה לי טוב. אוהבים אותך, אוהבים. אוקיי, למה זה עושה לך טוב? לא יודעת. מקצר תהליכים. בוא נראה אם היא תשתכנע מהתשובה הזאת. אני בעצמי לא השתכנעתי, אבל... האמת היא ש... רק את האמת. דרך אגב, אם כבר פה, כבר את האמת. באותה מידה אני גם לא רוצה שירצו אותי. כלומר, אני רוצה שלא ירצו אותי. באותה מידה. זה לא בעיה. חוזרים על הצד הבעייתי. מה עושה לך בעיה? זה שאת רוצה שלא אהבו אותך, או זה שאת רוצה שכן אהבו אותך? איפה פה הבעיה? מזה שאת רוצה שאהבו אותך ולא אוהבים אותך, זה מה שאמרת, נכון? למה את רוצה שאהבו אותך? עכשיו יבוא מישהו ולהגיד, כן, אבל אני רוצה שאהבו אותי. הבנתי, שאלתי למה. מה למה? אני חייב שאהבו אותי. הבנתי, שאלתי למה. ככה זה הטבע, אם ככה זה הטבע, תסבול. צריך שיהיה... זה לא צורך, זה רצון. רצון שיהיה... וגם זה לא רצון, זה חיסרון. זה גם לא רצון, זה חיסרון, זה תחושה. זה הבנה. מה אתה מחליף לי את המילים? רצון, תחושה, אמונה, זה הכל אותו דבר. אני רק שאלתי למה זה ככה. אוקיי. לא, זה לא... זה צורך. למה זה צורך? הרגשה ש... רגע. אז אפשר להגיד את זה, טוב, אפשר להגיד את זה בעצם לקרוא רצון. כי אני רוצה את זה, כי זה עושה לי טוב, למה זה עושה לך טוב, לא, לא, לא. אני תמיד נתקעת, לא מבינה... היא עוד להגיע לשם. אוקיי. היא עוד יש לה הרבה סיבות למה. חסרון לערך עצמי. מה? חסרון לערך עצמי. ולמה היא רוצה ערך עצמי בכלל? מה? אוקיי. אני שואל אותך, את רוצה שיהיה לך ערך? מה? רוצה להרגיש שמעריכים אותך? אוקיי, את רוצה שיאהבו אותך? את רוצה שאמא שלך תאהב אותך? למה? למה, באמת, למה? אבל למה לך בכלל לרצות שיאהבו אותך מלכתחילה? מה את אומרת? את אומרת, תראה, אני צריכה... אני צריכה להעביר את זה מפה לפה, ואני לא יכולה לבד לחפש את מי יעזור לי, אבל למה את צריכה להעביר את זה מפה לפה? לא הבנתי. את קמה בבוקר? אין בעיה. ואז את אומרת, אוקיי, בואו... מצאתי, מצאתי. מה אני צריכה? אני צריכה שאהבו אותי. אוקיי, עכשיו אני יכולה לאהוב את עצמי לבד? לא. או, אני בבעיה, אז אני רוצה שהיא תאהב אותי, והנה עכשיו התחלנו לריב, והיא לא אהבת אותי, כן אהבתי. למה בכלל מלכתחילה רצית שאהבו אותך? כי אני רוצה לאהוב את עצמי. למה אני רוצה שאהבו אותי? למה, איפה מלכתחילה בכלל נכנס? כי משעמם לי, כי לא טוב לי. למה לא טוב לך? תגידי, כי לא אוהבים אותי.
אני לא, כנראה אני לא קולטת שטוב לי, אני מחפשת בעיה. שהיית ילדה, קלטת שטוב לך? אוקיי. אז מה קרה פתאום ש... עכשיו אני קולטת שלא היה לי טוב שהייתי קטנה. באמת? כי מה לך טוב, איך הגעת למצב כזה? טוב, תסבירי לי עוד פעם. את רוצה שאמא שלך תאהב אותך? חשוב לך שהיא תאהב אותך? זה המצב שאני רוצה בינתיים, כי אני לא מצליחה לאהוב את עצמך. אני אבל עוד לא הבנתי למה את רוצה לאהוב את עצמך בכלל. מאיפה נכנס לך? אני רוצה לאהוב את עצמי. אז אם אני לא אהיה תלויה בזה שהם יאהבו אותי, אז אני יכולה לעשות מה שאני רוצה. ולמה את רוצה שהם יאהבו אותך? כי לא מצליחה לאהוב את עצמי. ולמה את רוצה לאהוב את עצמך? כי שאנחנו צריכים לאהוב אותך. לא, אבל למה מלכתחילה, תראי. אם לא היית צריכה לאהוב את עצמך, היה אכפת לך מזה שאת לא אוהבת את עצמך ושהם לא אוהבים אותך? מה הבנת? הבנת את המצב? הבנתי שאני בכלל לא צריכה אהבה. נכון. איך נפל לך הג'וק הזה? אני צריכה שאהבו אותי. למה, כאילו? אני צריכה לאהוב את עצמי, למה? מה, איך הגעת למסקנה הזאת? לא, איך הגעת למסקנה שאת לא צריכה אהבה? לא, שאני מבינה את הפרספקטיבה שאני אומר, למה בכלל את צריכה אהבה מלכתחילה? אבל איך הגיעה למסקנה שהיא לא צריכה? היא עוד לא הגיעה, אנחנו מנסים להגיע לזה. את רוצה להרגיש שאוהבים אותך? את רוצה להרגיש אהובה? לא. אוקיי, אז מה הבעיה? זה שום בעיה. אני רוצה כאילו... להרגיש סבבה כזה. לא כזה תרגישי, סבבה כזה. מי מפריע לך? לא יודעת, אני קמה בבוקר, ואז את הג'וק הזה שנכנסתי לראש, שמשהו לא בסדר. מי שלח אותו? אני רוצה לפענח את כל ה... מי שלח אותו? לא יודעת, הוא בא לבד. אני פשוט... את חושבת שאפשר להעיף אותו? איך? לא להזדהה איתו. לא, תזדהה איתו. כשהוא אומר לך, אני רוצה שאם... כשהג'וק הזה אומר לך, תקשיבי, את חייבת שאם יש לך תואב אותי האח, אני אומרת לו, הבנתי שזה מה שאתה חושב, אני לא חושבת ככה, לא שכנעת אותי. הוא אומר לך, אבל את מה, את לא קולטת שחייב שהיא תואב אותך? זאת אומרת, אני קולטת שזה מה שאתה חושב. אני לא חושבת על זה. זה לא אני חושב, את חושבת. זאת אומרת, לא, אני קולטת שאתה חושב שאני חושבת, אני שמחה שזה מה שאתה חושב. אם אתה חושב את זה מה שאני חושבת, אתה רוצה לדאוג לי, בבקשה תגרום לזה לקרות בעצמך. אני לא חושבת את זה. אז הוא אומר לך, את פוגעת בעצמך. אני אומרת לו, בסדר. זה מה יש. אומר לך, אבל את התחרתי על זה. אני אומרת לו, בסדר. לא. אומר לך, טיפשה. את אומרת לו, נכון. אז פה אני כבר אתחיל להאמין. מה? עכשיו, אם הוא יתחיל להגיד את כל הדברים, אני כבר אתחיל להאמין, שהוא צודק. למה לך להאמין לו? יש מחיר לאמונה. אמונה זה לא בחינם.